המחאה היום בתיאטראות בישראל. משרד התרבות אומנם הודיע על פתיחת האולמות באמצע יוני, כשהצופים מופרדים בשני מושבים, אחד מהשני, אבל בתיאטראות דורשים סבסוד מהדינה. במקרה הטוב ההכנסות יגיעו לשליש או חצי מן העבר. יניב ביטון, שחקן תיאטרון בית לסין, מצטרף אלינו מהתיאטרון. שלום יניב. שלום דוב. קצת מוזר מה שקורה מאחוריך על הבמה. כן, מוזר, עצוב, לראות במה עצוב, בלי תפאורה, נכון. עם שחקנים ומסכות שמחזיקים שלטים, כן, זה מראה עצוב, גם לנו. עצוב כי אתה חושש שהמדינה לא באמת תחזיק את התיאטרונים מעל המים, היא תיתן להם לשקוע ולטבוע? שאלה טובה, בינתיים אף אחד לא ממש מדבר. דווקא היום יצאה הודעה, בעיתוי מאוד מפתיע בדיוק שיש את ההפגנה, של שרת התרבות שב-15 ביוני אנחנו חוזרים, אבל עם הגבלות מאוד מאוד רציניות, ואז אנחנו שומעים מהתיאטרונים שהם לא יכולים לחזור בצורה הזאת אם אין סבסוד. עכשיו, אנחנו יודעים שכולם בקשיים וכולם בבלגן, אנחנו לא היחידים פה, אבל מדובר באלפי אנשים שלא יודעים מתי הם חוזרים, ויש ענפים במשק, צריך להבין את זה, שצריכים טיפול מיוחד בשביל לחזור ולעבוד. אם אנחנו הולכים לעבוד בתפוסה של חצי אולם כמו שהם רוצים, מישהו צריך לעזור לנו, לסייע, לסבסד את זה. התיאטרונים גם בימים רגילים, הם נשענים על 80% הכנסה עצמית. אי אפשר יהיה לחזור. אנשים נמצאים פה עכשיו, שחקנים זה החלק הקטן מכל העובדים. כן. זה מהפרוט, זה אנשים שעכשיו בחו לי מאחורי הקלעים, שאין להם כסף, לא קיבלו את ההבטלה, לא יודעים מה קורה, לא יודעים מתי חוזרים. אף אחד לא מדבר איתנו, צריך מתווה ברור וסיוע, בלי זה זה לא יקרה. אתמול שמעתי את נתן דטנר, הוא מדבר על הענף שלכם כתעשייה, לא רק כענף תרבותי, מדובר במפעלים, שאם לא יצילו אותם הם פשוט ייסגרו, אז צריך להסתכל על התיאטרונים גם כמקומות תעסוקה, די גדולים. נכון, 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 אני לא מדבר רק על רוח ועל איזה יופי אנחנו עושים פה תיאטרון, מדובר בתעשייה שמחזיקה הרבה מאוד משפחות. זה תיאטרון שרגיל, כל התיאטרונים בארץ רגילים להופיע ערב ערב בכמה אולמות פה ובכל הארץ. זה נהגים, זה מאפרות, זה סאונדמנים, זה תאורנים. ברור. זה כל התעשייה מסביב של אנשים שיוצאים מהבית והולכים וקונים. זאת אומרת, זה תעשייה לכל דבר שמפרנסת הרבה מאוד אנשים. פשוט המדינה צריכה להחליט שזה חשוב לה ולסבסד את הדבר הזה. ושלא יבלבלו לנו גם שאין כסף, כי כנראה ל-36 שרים ו-16 סגני שרים יש כסף, אז בואו נתחיל לדבר לפני שמפרסמים הצהרות על זה שחוזרים. תגיד, אתה מפנטז כבר את החזרה לבמה אישית? כן, האמת שכן. כל השחקנים פה רואים את האולם ריק, וזו הרגשה מאוד לא נעימה. אנחנו אנשים שרגילים לראות את האולם הזה כל ערב ב-8:30, מלא באנשים, שמחים. אולי עצבנים אחרי שהם חיפשו חנייה, אבל עדיין אנשים שוקקים. ופתאום לראות את זה ריק, זה מבאס נורא, זה חסר לנו. ואני חושב שזה חסר גם לאנשים שאוהבים תיאטרון ואוהבים תרבות. אבל כשזה יהיה חצי ריק, או במקרה הטוב חצי ריק, זה ייראה עוד יותר מוזר, לא? אתה תרגיש כמו איזה סטנדאפיסט. זה ייראה מוזר. זה ייראה מוזר, אני בטוח שזה ייראה מוזר, אבל נצטרך להתחיל ממשהו, אתה יודע. זה נכון. כן, זה יהיה מוזר בטח לשבת, ואנשים יהיו עם מסכות ויושבים רחוק. זה יהיה מוזר, אבל אנחנו עדיין לא יודעים איך זה הולך לקרות, כי אף אחד לא ממש דיבר איתנו, הכל כללי ובאוויר. מה ההצגה שאתה משובץ אליה, ומתי היא? הנאהבים והנעימים של תיאטרון בית לסין. לא משובץ כי אין שיבוץ של הצגות, עדיין לא יודעים להחליט על תאריכים, אז נחכה. עדיין אי אפשר לשבץ, אי אפשר למכור כרטיסים להצגות שעדיין לא יודעים מתי הם יתקיימו, אבל זאת ההצגה הראשונה שאני אעשה. יניב ביטון, שתחזרו במהרה, ואתה עם הנאהבים והנעימים. תודה. תודה, ביי ביי.